שכלית, ההבנה. ההבנה משנה את החוויה. ככל שאת מבינה טוב יותר שזה אפשרי ולא מחויב, ככה את חווה את זה יותר כאפשרי ולא מחויב. אבל יש פה גם שהתחושות שלך משנות את ההבנה שלך. אם נגיד מחומה? כל התהליך הוא שהתחושות שלך, המצב שלך עייף, לא עייף, טוב לך, לא טוב לך. זה השאלה שלה, היא אומרת כן, אבל מי החליט? באיזשהו מקום אתה מן, אתה לא רק איזה משהו קבוע, אתה משהו שמשתנה. מה נבנתי, היא שואלת, אבל זה מה שהיא שאלה, היא שואלת, ובמי תלוי מה אני אבין? השאלה, ובמי תלוי מה אני אבין? בסדר, שנייה, אז רגע, את הבנת את התשובה? התשובה היא כמה הבנה. אם את ממש מבינה שזה לא מחויב, אז את ממש חווה את זה כאפשרי. אבל אז את פחות... אני עדיין חווה את הרצון, אני עדיין... נכון, נכון. אני חושבת שאני סבלת אם אני לא מקבלת את זה. נכון, השאלה בעוצמה. נכון. נכון, השאלה בעוצמה. אם את ממש... אתה אכפת לי. נכון, נכון. אבל ככל שאת פחות חושבת שזה מחויב, ככה את פחות סובלת בגלל זה, אבל את גם פחות מאושרת מזה שיש לך את זה. אם אתה לא סובל מזה שאין לך, אתה גם לא שמח מזה שיש לך. כדי שתשמח ממשהו, מרכוש חדש, אתה צריך לרצות אותו, אתה צריך לחשוב שהוא מחויב. כי אם לא אכפת לך שיקרו לך אותו, גם לא אכפת לך שיתנו לך אותו, נכון? הגיוני זה אותו סקאלה. אם אתה רוצה את, את הטוב ואת הרע, אז אתה מזדהה עם הנפרדות, ומזדהה עם הנפרדות, יש לך יותר טוב, יותר רע, אבל יש לך גם עלויות. יש לך יותר הנאות, ויש לך גם יותר עלויות. ואם אתה מזדהה עם האחדות, אז אתה... ואם אתה גם וגם במינונים, אז יש לך גם וגם. תגע, ואם אני מזדהה עם האחדות, מה? כאילו, אם אני מזדהה עם האחדות... אז אין לך את הטוב ואת הרע. יש את הטוב ואת הרע. יש לך תחושה אחידה, תחושה אחידה. לא אגיד נדישות, אל תגדיר אותה. תחושה אחידה, לא אגיד נדישות. זה מה שאני תמיד שואל. יש לך תחושה שאין בה טוב ורע. תנסי לדמיין, לא מצליחה. אבל אין בזה טוב ורע. אפשר להגיד שרע לך, אפשר להגיד שרע לך. אפשר להגיד שרע לך ואת לא יודעת שרע לך. אפשר להגיד שטוב לך ואת לא יודעת שטוב לך. אבל זה אותו דבר, זה לא משנה. אם את לא יודעת מה את מרגישה, זה לא משנה מה את מרגישה. זה לא קשור לדישות, זה לא קשור. אני גם לא מסכים, כי הדישות זה חוויה מצומצמת. אבל בהתחלה, כשמתחילים להתקלף שם ולהבין יותר, אז חווים את זה, חושבים שזה לא דישות. באופן יחסי למה שקורה פה, זה נקרא הדישות, אבל כשאתה שם, זה לא הדישות. כן, זה מלא יותר, נכון. לא אתה מלא יותר, זה לא הדישות, הדישות זה חוויה מוגדרת. זה לא מוגדרת. ואני חוזר אותו במה... רגע, ואז שאלת המפתח, מה שהיא שואלת, נכון, אתה מה שרוצה לשאול, אבל במי תלוי, מה אני מבינה? אם הכל בסופו של דבר, זה כמו חולטה צהובה וחולטה צהובה, אתה רוצה לפרוק חולטה צהובה, אם אנחנו צריכים להגיע לזה, כאילו... כן. מה, איך אני בוחר בך, מה אני עושה ככה, סתם? לתשובה הזאת אני אענה לך אחר כך. עכשיו בוא נמשיך איתך. את שואלת... זה לא רק במי תלוי מה אני מבינה, אלא שגם ההבנה היא יכולה, היא משתנה כל הזמן. יש גם, זה מבוסס זיכרון, והזיכרון משתנה. לא, לא בהכרח, לא נכון, לא נכון. נגיד שכן, בסדר? אבל הבנה, את יכולה לדעת שלוש חתיכות מידע ולהבין אותם יותר טוב מאשר אם את יודעת אין סוף. יכול להיות שאם תשכחי את כל מה שאת יודעת, את יודעת מה יקרה לך אם תשכחי את כל מה שאת יודעת? תביני הכי טוב את האחד. את יודעת את זה? כי אם תשכחי את הכל, אז מה יישאר? יישאר רק דבר אחד, נכון? אז תהיי באחדות, ראית זה אולי יש יחס הפוך אפילו. יכול להיות שכשאת זוכרת יותר נפרדות, את גם פחות מבינה את האחדות, אפשר לצאת לזה פה. עכשיו, השאלה אני שאלתי, אז במי תלוי מה אני מבינה? אז התשובה היא, תלוי מי את. אם את זה האחדות, אז זה לא משנה במי תלוי מה את מבינה, זה לא משנה מה את מבינה, זה הכל אחד, אז אין שאלה במי תלוי מה אני מבינה. אם את זה, עכשיו, אם את זה התודעה שלך, אז יש לנו פה שתי אפשרויות. מהצד ש... הכל כרצונך כאלוהים, שאלוהים יצר את הרצון של עצמו, אז באח זה תלוי. מהצד שהרצון של אלוהים נוצר מעצמו נגד רצונו, אז זה לא תלוי באף אחד. ומהצד שאת גם וגם, אז זה תלוי גם וגם. תבינה, זאת פעם תלוי בארבע אלה. כאילו, ככל שתביני יותר טוב שזה, כאילו, החוויה שאת חווה את השאלה עצמה, היא עצמה תלויה בהבנה שלך. כאילו, אם את מבינה שזה אחד, את לא חווה את השאלה. אם את מבינה שהכל נוצר מעצמו נגד רצונו של אלוהים, אז אין לנו פתרון. אם אנחנו מבינים שזה הכל כרצון של אלוהים, אז הכל זה עכשיו, אז כל מה ש, אז הכל מה שקורה זה מה שאת רוצה. תלוי עוד פעם, עם מי את בתוך הארבע. זאת התשובה. את הנושא הזה הבנו? אז אתם סיכום, מה אתה הבנת? לגבי השאלה, האם שזה... התחושות הרגשיות, האם הן משפיעות על, על ה... האם הן תלויות בגוף או לא? מה הבנו? שזה יש מזדהות. עניין של הזדהות. אבל שאני בפלישים. יותר מזדהים הגוף. כנראה.
כן. עכשיו, ומה עוד הסברנו? אבל השאלה היה מה אני עושה עכשיו. תגיד, אני קראתי שאומגה 3... אבל גם בן אדם שמזדהה עם הגוף, גם הוא הרבה פעמים יגיד, אני מוכן להיות חולה עד סוף חיי אם אני אהיה מאושר עד סוף חיי. גם כשאתה מזדהה עם הגוף, אתה עדיין מזדהה יותר עם הנפש, כי הוא אומר לך, תקשיב, מה אתה רוצה? נותן לך שתי אפשרויות. אהבה לנצח, או בתמורת זה גוף סובל, או גוף בריא והנפש סובלת. מה היית לוקח? את הנפש, נכון? זאת אומרת שגם כשאתה מזדהה עם הגוף, עדיין אתה מזדהה יותר עם הנפש. סתם, שתזכור שיהיה לך את זה בממורי. למה? אם עכשיו אומרים לך, מה אתה רוצה? אין לי, אם הגוף חולה, אז אני לא... אבל נגיד שאתה מחפש אהבה. קוראים לך אהבה, ויחב לך הרגל, או לא ייחב לך הרגל, ואין אהבה. מה אתה לוקח? בתיאוריה כן. מה בתיאוריה? מה? אתה אומר כן, כי זה במלאות אם יהיה בפנים. הגוף בסדר, ושנינו יודעים שאם יש לך אהבה, אז פחות כואב לך הגוף. אם כואב לך הגוף, זה לא צריך לקיים לך אהבה. כי אתה עדיין רוצה יותר את האהבה הפנימית מאשר את ה... בן אדם בלי ביטחון עצמי, ובלי זה יהיה מוכן גם להיות נכה אם תיתן לו את הביטחון עצמי. נגיד, אני מוכן להיות נכה ולשבת על כיסא גלגלים, אם תיתן לי בתמורה ביטחון עצמי ושמחת חיים. ו... כי זה רק טריגר. הגוף, הרכוש הוא טריגר, והגוף הוא טריגר, והתודעה היא טריגר. זה הכל טריגרים ביחס לראשון. ובסוף, איך תחליט אם לקחת את את האומגה 3 הזה או לא? לפי כמה שאתה מזדהה. לפי כמה שזה חשוב לך. תראה, אם לא הייתה לך בעיה של משאבים, לא היית שואל, נכון? לא. אם לא היה לימיט... איזה משאבים? משאבים לקחת, מה בעיה? לא, משאבי, זה יכול להיות משאבי זמן, משאבי כסף, משאבי לא משנה. לא, אבל זה סתם. אם לא היית מוגבל... מבחינת אם... אבל אין דבר כזה סתם, אז מה אם זה סתם? תראה, אם מבחינתך אם זה בעל... אבל זה גם סתם אולי לאכול. תראה, אם אתה רוצה לדעת את החשיבות של הדבר, החשיבות של הדבר, זה לפי כמה שאתה מזדהה עם הגוף. ואם אתה רוצה לדעת אם לקחת את זה או לא, ויש לך משאבים מוגבלים, נגיד, אז אתה בודק מה חשוב לך עכשיו. לא משנה, אבל אם אתה יכול... המוח שתוכל לקלוט יותר. אה, אם מה שיש לך אתה מוגבלים. אבל תהיה יותר בריא. מי יודע, אבל תהיה יותר בריא. אה? אבל תהיה יותר בריא. טוב, אוקיי, מה אתה רצית לשאול? הוא רצה לשאול. בהקשר הזה? אני רוצה להסתבך את הסיפור, אבל רק כדי להמשיך במסע. תסבך, תסבך. מה, אמרתי? פורט, נסתדר. מה? אז בוא נסביר, בוא נסביר. אם בפוקוס של נתתם, אני אומר את זה בהשוואה... דבר איתי, דבר אתה, עליי. בהשוואה למה שאני מבין לזה אוכל, אתם נתתם את הפוקוס בכלל על ההזדהות עם החוויה של הגוף, אבל יש משהו אחר שלפחות אני חושב לי שההתמקדות בו החשובה, שיש לה... לאוכל השפעה על התפקוד של הגוף שלנו. כאשר התפקוד הזה נפגע, אז ברמה מסוימת, זאת אומרת, זה לא שאוכל ייתן לך את האור של הילה, אבל ברמה מסוימת התפקוד של הגוף נפגע, הוא מערער על האיזון שלנו. ואז גם הסדר שלנו... מי זה שלנו? איזון שלנו של מי? של הנפש. כן, ואז גם הסדר... נכון, הכל תלוי, אבל מי אתה מזדהה? אז גם הסדר מוטרד. זאת אומרת, גם הסדר לא כל כך דלך אותנו לחשוב... כשאתה אומר אתה לא יכול, תגיד אני יכול, תגיד על עצמך. לא, לא, אתה חייב לדייק. אני לא מתכסה לך. לא, לא, תקשיב, תקשיב, תקשיב. אתה אמרת, כשהגוף נפגע, אז אתה לא יכול להתרכז למשהו כזה, נכון אמרת? אני אומר כל מה שאני בא להגיד, שתדבר בשם עצמך, מה אני מתכוון לומר? רגע, לא, אני רוצה לחדד, אני רוצה להגיד. אז שני אני דבר. לא, בדיבור, לא, ברור שאתה מדבר בשם עצמך. אבל בדיבור, כשאתה אומר, תגיד, כשאני חולה, תגיד, כשאני חולה, אז אני לא יכול להתרכז. אז המוח שלי מוטרד. אל תגיד אתה. אולי כשאני חולה אני יותר מרוכז. אני, אולי כשאני חולה יותר מרוכז. מה אתה יודע? לא, כי אתה מגבלת את זה כלימית, אתה צמצמת, אתה אמרת, כשככה, אז ככה. אבל אתה יודע את זה מניסיונך האישי. אני בדיסקוטק, זה לא, אבל אתה אמרת, אתה, אתה כאילו דיברת באופן כללי, לא צריך לדייק בדיבור. לא, זה ברור, אני אבל רוצה שנייה, אבל כשאתה מתאר מצב, כשאתה מתאר מצב, צריך לתאר אותו בצורה מדויקת. כשאנשים לא ידענו. תקשיב, לא, אני רוצה להסביר. אני מבין מה אתה אומר. סליחה, כשאתה מתאר מצב, אם רוצים להגיע לחקר האמת, צריך לתאר את העובדות בצורה מדויקת. עכשיו, שנייה, אני רוצה להסביר. כשמישהו אומר, כשקורה לך ככה, אז אתה ככה, הוא בעצם מדבר בצורה כללית. הוא אומר, זה החוק של החיים.
אם אתה יכניסו לך את היד לאש, אז אתה תשרף. הוא בעצם אומר את זה בצורה של חוק. עכשיו, זה יכול להיות שזה נכון, אבל כשאתה מדבר פה, אתה מדבר בעניין אינדיבידואלי. תגיד, כשאני ככה, אז אני ככה. כן, אל תדבר את זה בצורה של כשככה, אז אתה ככה. כי אתה ככה, זה כבר אמרת שכולנו ככה. אתה מבין מה אני מתכוון? כאילו תזכור שכל מה ש... אני לא אמרתי שהתכוונת, אמרתי שבדיבור, אני אסביר לך למה, כי הדיבור מצטייר בצורה מסוימת, ולדעתי אתה גם איכשהו קצת התכוונת, כי עובדה בחרת להשתמש במילה הזאת. שאמרת, כשאדם סובל בגוף, אמרת, אם אתה סובל בגוף, אז אתה לא יכול להתרכז, ועכשיו התכוונת לעצמך, נגיד. אבל בדיבור צריך לדייק, כדי שיהיה מדויק. עכשיו תמשיך. זה, הבנתם את הנקודה? כשמישהו מתאר עובדה, הוא אומר שככה, אז אתה ככה. עכשיו, לא שהוא התכוון אליי, אבל הוא הציג את זה כאילו כעובדה. אבל מי אמר שזה נכון? אוקיי, תמשיך. אז מה אתה אומר? שכשהגוף פגוע, אז אתה קשה לך להתרכז. אז אמרת, אז המוח תמוד. שההשפעה של איזה אוכל אנחנו נכנסים לגוף שלנו ובאיזה כמות, משפיעה על התפקוד של הנפש, של מכאן התפקוד של הנפש. אבל זה כבר משפיע על הכל. על כל מה שאמרת, זה נכון. מי שנתן לי לאכול דבר. אבל אם אתה מזדהה עם הנפש... רגע, חברי. מי שנתן לי פעם אחת, אז בואו לא ניתן לבן אדם לאכול מלך, כי זה לא אוכל, אבל אני פעם אחת לאכול חיבה, והייתי בטוח שאני הולך מאוד מאוד ליהנות. כי חיבה בשבילי זה משהו שתמרים אוהבים, והכל סבבה בזה, ואכלתי את זה. מאוד נהנית, יש לזה נרקה מאוד מאוד מוזר, וטעם כזה מעניין. לא, לא, זה הסיבה. בדבר של שעתיים, הגוף שלי רצה להוקיע את החוויה. את החוויה מהגוף, זה היה היום ונורא. עד כאן אנחנו מסכימים. ברמה שכאילו התחלתי איך להקיד זה, כי לא יכולתי לסבול את החום שזה יצא, את תחושות הלא נורמליות שזה יצא. אז. אז מה זה אומר? זה אותו דוגמה, כלומר. אני מסכים איתך, זה לא סותר שום דבר מה שאמרתי. ברור, זה רק מחזק, אני אתן את זה. יש מלא אנשים, ביהדות, שכשהם קפצו לאש ונשרפו, הם חוו את החוויה הרוחנית שמלא אנשים מקנים בהם, שאמרו הלוואי שאני הייתי מת על קידוש השם כמוהו. כי הוא הגיע לעוצמה רוחנית כל כך גדולה של מסירות ודבקות ומשמעות, שזה היה לו שווה את הכאב. כמות יד. לא, כן, אני אומר לא, אבל בוא נגיד שזה נגיד מוות איתי, לא, לא, נגיד שבג'יאד הוא נגיד לא חווה בו זמנית את זה. יש מלא אנשים דתיים ורוחניים שלמען המשמעות, הכאב פיזי הוא שווה להם תמורת המשמעות הרוחנית שהם חווים. יש בהצעות עם תוכנית כזאת. נכון, נכון, נכון. שאתה מסגף את עצמך, נגיד אנשים דתיים נגיד, שהם צמים, נגיד לדוגמה, הרבה פעמים, אז ככל שהצום נהיה יותר קשה, ממש הגוף שלהם גמור, אבל הוא חווה כזה מתיקות, כזה הוא חווה שהוא מלאך, שהוא מחובר לאלוהים. עכשיו זה נכון, השאלה היא, אבל זה תלוי בבחירה שלך, איך אתה מסתכל על הדברים. אני מסכים עם מה שאמרת, אבל עוד פעם, זה תלוי במשמעויות שאתה נותן לדבר. אם לדוגמה נגיד, אתה